ככה בסדר. באשה פרומג'רי התחילה בשוק מחנה יהודה לפני בערך 30 שנה, מייבאת כיום את מיטב הגבינות באירופה הטובות בעולם. יש לנו פה מעל 750 סוגים של גבינות, כל מיני דליקטסים, פלטה הזאת שמגיעה, 9 סוגים של גבינות עם 7 סוגים של דליקטסים ופירות, מוכן לאכילה מיידית. כשמגיעים לחנות שלנו ישר אנחנו מכבדים אתכם בטעימות של כל מיני גבינות ודליקטסים וטאפסים מיוחדים. זה מזאת. המלצה זה משהו מאוד אישי, תלוי באופי האורחים. אני לוקח 3 סוגים של גבינות קשות, למשל גאודה מחלב עיזים, רויה רזר משוויץ, עוד איזה גבינה קשה, אפשר למשל פקורינו מאיטליה, גבינת עיזים, בוש עיזים, ברי מנורמנדי או דאבל קרם צרפתי, וגבינה כחולה אחת שתשלים את הסריה. כמובן שמומלץ לאכול את הגבינות עם קצת פירות בצד, דליקטסים מיוחדים, ואיך לא, יין טוב. תבואו ליהנות, גן עדן עלי האדמות.